וואי, אני כאילו עושה ולוג עם החצ'קון הכי גדול בהיסטוריה. לא משם. כן, כן, שוב על האופניים. קצת יותר חם, קצת פחות נעים, אבל אני הולכת לאסוף את טליה, וטליה הולכת לתת לכם בראש היום. אתם יודעים ממה? עם פאקינג סטריט פאשן. Do you know what is street fashion, honey? טליה פה סופר מוכשרת, שתדעו לכם, ואנחנו הולכות לעשות משהו קרייזי. הולכות להיכנס לחביון, לעשות קצת אימפרוביזציה, גם בסטיילינג, גם בבוטמנט. סופר מתרגשת. אוקיי, טייק וואן, טליה. וצבעים נורא באווירת בין ה-90s של הגרנג' ל-90s של הברבי גרל. זה הלוק. טוב, אז אני אומרת, קודם כל הגענו ללוקיישן שלנו, זה הפריים, בבקשה. אנחנו חיים בתוך עולם כולו מכונת תשלום אחת גדולה, ואנחנו פשוט הולכים כאילו לעשות פרי סטייל הכי פאן, הכי כיף, הכי... חנות אנחנו הולכים. Outside Society. Second look. אוי, טליה כבר עשתה פה איזה לוק, ואנחנו נצא לראות. אנחנו רוצים לג'נגל את הנאמבר הבא שלנו. נמצא איזה פריים מגניב, איזה לוקיישן שיתאים פה ללוק. לא לצרפתייה שפגשנו בסנטר. היום זה בכלל נוסח פריזאי משהו. רק חסר להיות בפריז. פתאום ברח לי לפריז. גם פה צרפתייה בסנטר. גם המוזיקה הצרפתית פה. אתה מצלם גם אותי? בטח, לתוך הוידאו. אבל אני לא יפה כמו בתמונה שם. את יפה. מרסי בוקו. הייתי דוגמנית. בפריז. מרסי בוקו. זה באמת? בוודאי, את יפה כמו שאת בדיוק ככה. וז'אן פול גוטייה גילה אותך. אתה רואה כל יום אני תלך לחמאות? היי, בת כמה את פה? 19. וואו. לפני שנה. אוקיי, אז סיימנו לוק אחד, ואנחנו עוברים ללוק השני. וואו, אין לתאר כמה זה כיף לחוש מלא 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 בגדים, ולהתאים לכל לוק, תנועה שלו, תנועה שעובדת, לבנות דמות בכלום תוך כדי, פשוט לזרום עם המוזיקה ולהרגיש את התנועות. ולהבין מה, איזה וייב הבגד הזה משדר, מה הוא נותן. ואני חושבת שעשיתי את זה
לא רע בכלל, אתם הולכים לראות את זה ממש עכשיו. כן, בבקשה. אז הלוק הזה היה לוק היפ-הופ יותר. ממותג. ממותג במה? ליבייס, קלווין קליין. יס. יש? התחלנו ממשהו יותר נשים ולאט לאט ירדנו למשהו סיימנו בהיפו התחברתי לגבר שלי כן התחברתי? קצת הבאתי? בהתחלה לא בהתחלה לא זה כאילו התפתח אבל אז הבאתי אותך הבאת אותך הבאתי אותך טוב ואללה טוב ביחד היית מדהימה כל היום הזה היה בסימן של אילתור וכאילו הכי פרי ספיריט וללכת כאילו לעוף על עצמנו את כאילו הבאת מיקי מיסטרים אני מקווה שהצלחתי למלא את החלק שלי בעניין תודה לאייל אנשים שצי להם אותנו כל היום הזה זהו נשיקות סיימנו היה מדהים היה מושלם אני מרוצה אתם מרוצים כן אני מרוצה אתם מרוצים כן